כשאני מנהל המפעל, בוגר SE, מראיין מועמדים, בוגרים של מכללת SE, אז כמובן שיש אהדה רבה וסימפתיה רבה, והיכולת שלי לנבא את ההצלחה שלהם בחברה היא גבוהה. ראיה לכך, המנהלים והמהנדסים המצוינים שעובדים כאן הם בעצמם בוגרים של SE. למדתי הנדסת תוכנה במכללת SE, היום אני מהנדסת תוכנה בכירה בחטיבת אבטחת המידע של EMC, תפקיד מאוד מתגמל, כלכלית ומקצועית, דבר שהוא לא מובן מאליו לאישה. הלימודים במכללת SE נתנו לי את כרטיס הכניסה לאחד התפקידים היוקרתיים והמרתקים ביותר בארץ. מטבע הדברים, אני לא יכול לפרט יותר על התפקיד. היום אני מתכנן תחזיות וביקושים במחלבות טרה שכולם מכירים. כבוגר SE, אני יודע שקיבלתי את הכלים להצליח ולהוביל בתפקיד. בנאות חובב יש המון מפעלים כימיים, חומרים מסוכנים. אני מאשרת את כל היתרי בנייה שקשורים בהקמת המפעלים. ומפה אתם מבינים איזו אחריות גדולה יש על כתפיים. היום אני מנהל תפעול של חברת מכתשים. המפעל הזה מאחוריי, אחד המפעלים הכי גדולים בעולם. עשרות מתקני ייצור. מתקנים בשווי של מאות מיליוני דולרים, מאות עובדים, ועדיין תמיד אני זוכר שאת הצד הראשון עשיתי בתור סטודנט צעיר במכללת SE. בקבוצת לוצאטו שעוסקת בקניין רוחני ומלווה חברות טכנולוגיות, כשמגיעים אלינו סטודנטים ממכללת SE, אני יודעת שיש להם את היכולות, את המיומנות, כדי להשתלב בחברות כמו שלנו ובחברות הנדסה וטכנולוגיה.